טוב, אנחנו בעזרת השם בסייעתא דשמיא נפתח פרק חדש, פרק ט', ונדבר על שמירת הבריאות. תראו כמה זה חשוב. צריך לדעת שבן אדם צריך לשמור על הבריאות שלו, ולשמור על הבריאות זה ציווי, וזה לא חסידות, זה לא רק אם הוא רוצה, זה ציווי. אם אדם רוצה להכיר את השם, הוא צריך גוף בריא, וזה חיוב ממש, כמו הנחת תפילין, כמו מצוות ציצית, כמו שמירת שבת, כמו סוכה, זה חיוב לגבי כל דבר ועניין. ואם כל זה אומר רבנו בחיה, שאם האדם פתאום נהיה חולה, הוא צריך להאמין שלא סיבת המאכל או הזלזול בבריאות שלו גרמו לו את החולי לבד, אלא מה גרם לו את החולי באמת? האבונות גרמו. וחלק מהאבונות זה שהוא לא שמר על הבריאות שלו. וכשאדם יתקן את האבונות שלו, מיד יוסר ממנו החולי שיש לו, והוא יתרפא. כך כותב רבנו בחיה. יש אבונות כמו טלטול מוקצה בשבת, וכל מיני דברים כאלה שגורמים לחולי באותם אחוזים, כמו ההנהגה הרעה הזאת שהוא זלזל בבריאות שלו, זה אותו ציווי. אסור לטלטל מוקצה בשבת, ואסור לזלזל בבריאות שלך, זה אין נוח, זה, אתה עברת על אותו ציווי. לכן אתה צריך לעשות הכל בהנהגה טבעית, אתה צריך לאכול ולשתות דברים בריאים, לעשות פעילות גופנית, כל מה שדורשים הרופאים ואומרים שזה טוב לבריאות שלך צריך לעשות. ועם כל זה צריך לדעת שזה בסופו של דבר לא מוסיף כלום לבריאות שלך. אתה צריך לעשות, כי ככה הקדוש ברוך הוא ציווה. אתה עושה את זה כי זה ציווי, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך להתפלל, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך ללמוד תורה, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך לעשות מצוות, יש לך השתדלות לשמור על הבריאות שלך ועל הנפש שלך. מה קורה בסוף? זה מהשם יתברך, אבל אתה חייב לעשות. דוד המלך מבקש בספר תהילים שהקדוש ברוך הוא ישמור לא את הגוף שלו, ישמור את הנפש שלו. איך הוא אומר? רפאה נפשי כי חטאתי לך. שואל רש"י, למה אתה אומר רפאה נפשי? מה חולה בדרך כלל הגוף? יש רפואת הנפש, נכון? אבל בדרך כלל, על פי רוב, הגוף חולה. למה דוד המלך לא אומר רפאה גופי כי חטאתי לך? כי דוד המלך יודע שסיבת החולי, מאיפה היא נגרמת? היא נגרמת מהאבונות. ואם הקדוש ברוך הוא ירפא את הנפש ויחפר לו על האבון שלו, אז מה יקרה? גם הגוף יתרפא. הגדרת נפש בריאה זה שאין לה תכונות רעות, לא מידות רעות, לא כעס, לא איבה, לא שנאה, לא קינה, לא לצנות, לא תחרות עם אף אחד. וכשהנפש בריאה, ממילא לא מתגלים דברים חריגים בגוף. נפש בריאה, גוף בריא, זה הולך אחד עם השני, ובכל מקרה חייבים לשמור על הבריאות ולא לזלזל בשום פרט. הלכה למעשה, ככה כותב רבנו בחיה, אנחנו חייבים לשמור על הבריאות שלנו, זה ציווי, זה לא הנהגה וזה לא חסידות, זה ציווי, אבל גם אם אתה חולה, אז זה מלמעלה, אתה צריך לדעת ולבחון את עצמך, על מה נתן לך הקדוש ברוך הוא את החולי הזה, אבל צריך לעשות הכל, הכל, כדי לשמור על הבריאות שלנו, ולא להגיד, הקדוש ברוך הוא רצה, הכל מיתו מלמעלה מדברך, הוא עשה אותי חולה, ממש לא. מי שעשה אותך חולה זה אתה בעצמך. תבדוק מה עשית כדי לדעת מה לתקן בעזרת השם.